נחזור ליאסר ערפאת. אחרי אולי קודם עוד נגמור את העניין עם גירוש האסלאמים. אחרי שנה, המצב היה בלתי אפשרי. הם ישבו על הגבול בין שתי המדינות. כל העולם התחיל לדבר על זה, כמה שזה בלתי אנושי. ורבין החליט בסוף להחזיר אותם. ואני הייתי די סקרני. מה יקרה? הם חזרו, והחברים שלהם בעזה, שהייתי מיודד איתם מקודם, דוקטור על הרופא הזה. רנטיסי. רנטיסי. לא, אני מתכוון... הזהר. הזהר, בדיוק. שהייתי איתו בקשר עוד קודם. האוהדים שלהם, אלה שאחר כך הפכו לחמאס, החליטו לעשות אספה גדולה באולם הכי גדול בעזה, על שואה. ואני קיבלתי הזמנה. אני ורחל, והייתה לנו נערה עיוורת שהייתה באוהל כל הזמן, עיוורת לגמרי. והוזמנו, שלושתנו, אולי עוד אחד או שתיים, לבוא לקבלת הפנים לחוזרים. והנה אני יושב באולם על שואה בעזה, ולא חלמתי על זה שיזמינו אותי לדבר, אבל כן, הזמינו אותי ואת העיוורת, שעשתה עליהם רושם אז, ואני נעמתי. ואני עומד לפניי איזה 500 שייחים מוסלמים, מאדוקים עד אדוקים מאוד, והם קיבלו אותי ומחאו כפיים, והייתה חוויה מאוד יפה, ואחר כך הייתה ארוחת צהריים. והזמינו אותי עם מנהיגי החוזרים, לשבת לשולחן אחת ולאכול. הייתה חוויה מאוד רצינית, ומאז אני כבר לא מאמין לשום סיפור מהסיפורים הרשמיים על חמאס. וזה היה למעשה הסוף של הסיפור של האוהל.